סרטון זה, Skate for You, סרטון מספר 1, מיועד להסביר את תהליך הגדרת הקונפיגורציה של תוכנת שיבוץ העובדים האוטומטית Skate for You, וכן את תהליך יצירת סידור העבודה שמבוסס על הקונפיגורציה הנ"ל. מסך הכניסה המתקבל עם הפעלת התוכנה כולל שדות עבור שם משתמש וסיסמה. בשלב זה אין לנו עדיין סיסמה וניתן להגדירה בהמשך. יחד עם זאת נדגיש שסיסמה היא אופציה בלבד, וכל משתמש יכול להחליט אם הוא מעוניין להשתמש בסיסמה או לא. לחיצה על לחצן אישור תוביל אותנו למצח הבא. במצח שנפתח מתקבלת הודעה שעליך להשלים תחילה את הגדרות המערכת תוך שימוש בלחצן הגדרות. המצח אליו הגענו קרוי מצח אילוצים, והוא ישמש אותנו בהמשך להגדרת אילוצים עבור העובדים שמשתתפים בסידור העבודה. לפני שנמשיך הלאה, נתאר תחילה בקיצור את האלמנטים המופיעים במצח. בצד שמאל נמצאת תיבת רשימה ריקה בשלב זה, שתכיל בהמשך את שמות העובדים לאחר הגדרתם. במרכז המסך 21 שדות שמייצגים את המשמרות השבועיות, 7 משמרות בוקר בשורה הראשונה, 7 משמרות ערב בשורה השנייה ו7 משמרות לילה בשורה השלישית. שדות אלו ישמשו כפי שנראה בהמשך להגדרה של אילוצים עבור העובדים. השדות בשלב זה לא פלילים, מאחר ועדיין לא הגדרנו שמות עובדים. גם הלחצנים בתחתית המסך ברובם עדיין לא פלילים. לדוגמה, הלחצן שקרוי עדכון רשימת עובדים אמור לפתוח מסך להוספת עובדים שמשתתפים בסידור העבודה. הלחצן בשלב זה לא פעיל מאחר שעדיין לא הוגדרו תפקידי עובדים. לעומת זאת, הלחצנים הפעילים בשלב זה הם בעיקר לחצני העזרה ולחצן הגדרות שנשתמש בו בהמשך. להלן נדגים שימוש בלחצני העזרה. א', לחצן עזרה תלוית הקשר. ב', מסך עזרה כללית. בשלב הבא נראה איך מבצעים הגדרות של נתוני זמן של התחלת וסיום משמרות בוקר, ערב ולילה, ורשימת תפקידי העובדים במשמרות. לשם כך יש ללחוץ על לחצן הגדרות. המסך שהגענו אליו כולל 4 כרטיסיות. א', כרטיסיית הגדרת זמן והתחלת וסיום משמרות. ב', כרטיסיית השכלת עובדים. ג', כרטיסיית תפקידי עובדים במשמרות. וד', כרטיסייה כללית. יש לציין ששתי הכרטיסיות היותר חשובות מתוך ה4 הן א', כרטיסיית הגדרת זמני המשמרות, וב', כרטיסיית תפקידי עובדים. השכלת עובדים היא לצורך מידע בלבד ואינה משפיעה על בניית סידור העבודה. לעומת זאת, תפקידי עובדים במשמרות הם חובה. בשלב זה נדגיש שיציאה ממסך זה לפני השלמת ההגדרות לא תאפשר לנו להיכנס למסכים נוספים. נדגים זאת, נצא מהמסך. מתקבלת הודעה שיש להשתמש במסך הגדרות להשלמת הקונפיגורציה. נחזור למסך הגדרות. הגדרות זמני התחלת וסיום משמרות עם דיוק של 5 דקות מתבצעות באופן הבא.
הגדרות השכלה נעשות באופן הבא. הגדרת תפקידי עובדים נעשית באופן הבא. נעבור לכרטיסייה הרביעית, הכרטיסייה הכללית. בכרטיסייה הכללית הפרמטר הראשון בשלב זה אינו בשימוש. לעומת זאת הפרמטר השני הוא חובה והוא מגדיר את מספר המשמרות המקסימלי שעובד יכול לעבוד בשבוע. להלן נבחר ערך לדוגמה 5. בזה הסתיים השלב הראשון של הגדרת הקונפיגורציה. נצא מהמסך. מופיעה הודעת מערכת, רשימת העובדים ריקה, נא להגדיר רשימת עובדים. כפי שרואים, לחצן הכניסה למסך הגדרת עובדים שקרוי עדכון רשימת עובדים נהיה פעיל. בקשה על הלחצן תביא אותנו למסך עדכון רשימת עובדים. במסך שהגענו אליו, כל השדות והלחצנים פעילים לחלוטין ועומדים לרשותנו לשם הגדרת עובדים חדשים. לפני שנמשיך הלאה, נתאר תחילה בקיצור את האלמנטים המופיעים במסך. בחלק העליון של המסך מופיעה הטבלה שתכיל את רשימת העובדים ואת מאפייניהם. הגדרת עובדים חדשים נעשית תוך שימוש בשדות שמופיעים בחלק התחתון של המסך. נדגים זאת על ידי הוספת מספר עובדים חדשים. יש לציין שבכל שלב ניתן להיעזר במערכת העזרה, לדוגמה בעזרת טויית הקשר. במידה שרוצים לסמן עובד שאינו זמין במהלך השבוע, יש לסמן בטבלה את השורה בה מופיע העובד וללחוץ על לחצן לא זמין. במידה שרוצים למחוק עובד מהרשימה, יש לסמן בטבלה את השורה בה מופיע עובד וללחוץ במקלדת על לחצן נמחק. נקדים זאת על העובד האחרון בטבלה.
נחזיר את שם העובד שמחקנו לרשימה, דן רון. כדי לצאת מהמסך יש ללחוץ על לחצן סגור. ביציאה מהמסך התוכנה משגרת הודעה על הצורך להיכנס למסך נוסף כדי להגדיר את מספר העובדים הדרוש במשמרות עבור התפקידים השונים. בזה הסתיים השלב השני של הגדרת הקונפיגורציה. השלב השלישי של הקונפיגורציה מתחיל על ידי הקשה על לחצן כמות עובדים. במסך שמתקבל, כל השדות והלחצנים פעילים לחלוטין ועומדים לרשותנו לשם הגדרת כמויות עובדים במשמרות. גם כאן קיימת מערכת עזרה תלוית הקשר וכן מסך עזרה נרחב יותר. לפני שנמשיך הלאה, נתאר תחילה בקיצור את האלמנטים המופיעים במסך. נבחר תפקיד, לדוגמה, נבחר מפעיל. ההדגמה מתייחסת לתפקיד שבחרנו. באזור העליון, אזור הסטטיסטיקה, ניתן לראות נתונים על מספר העובדים שנמצאים ברשותנו עבור התפקיד הנ"ל. כמו כן ניתן לראות את הכמות הכללית של שיבוצים שאפשר לבצע עבור התפקיד הנ"ל, וכמו כן ניתן לראות את כמות הגדרות השיבוץ שהתקבלו עד לרגע נתון, בשלב זה 0, כי עדיין לא ביקשנו שיבוצים. השדות במרכז המסך מאפשרים להגדיר בפועל את מספר העובדים הדרוש בכל אחת מהמשמרות השבועיות. לדוגמה, נבחר תפקיד, מפעיל, נבחר יום, שני, נבחר משמרת, ערב, נבחר כמות, 2. לשמירת הנתונים, הקש על לחצן אישור שינוי. בשדה הסטטיסטיקה משתנה כמות השיבוצים המצטברת ל2. באופן דומה, ניתן לבצע הגדרות נוספות. נבצע מספר שיבוצים נוסף, הדרוש לנו בהמשך להדגמת אילוצי עובדים, נבצע שיבוץ מלא. ביצענו שיבוץ מלא לשלושת העובדים, וניתן לראות זאת בשדה הסטטיסטיקה. לאחר סיום ביצוע ההגדרות שדרושות לך,
לחץ על לחצן סגור כדי לצאת מהמסך. בזה סיימנו את שלב ג' של ההגדרות וחזרנו למסך הראשי, בו ניתן להגדיר אילוצים עבור העובדים השונים. דוגמה להגדרת אילוצים: א', בחר עובד, דן רון. ב', שים לב שאילוצים ניתן להגדיר רק בשדות שבהם הגדרנו בקשה לשיבוץ עובדים. למשל, ביום שני בבוקר לא ביקשנו שיבוץ עובדים והשדה לא פעיל. לעומת זאת, ביום ראשון בבוקר ביקשנו שיבוצים והשדה פעיל. בשלב זה כל האלמנטים של המסך פעילים, למעט שדות שעדיין לא ביקשנו עבורם מכסת עובדים. נדגים הגדרת אילוצים מסוג כן ומסוג לא. אילוץ מסוג כן משמעותו שהעובד מבקש עדיפות לעבוד במשמרת, ואילו אילוץ מסוג לא משמעותו שהעובד לא יכול לעבוד במשמרת. שדה ריק משמעותו שהתוכנה חופשית לבצע שיבוץ אוטומטי בשדה במידת הצורך. אילוץ נוסף שקיים במערכת קרוי שיבוץ ידני, משמעותו שהתוכנה חייבת לשבץ את העובד במשמרת הנידונה. כדי לסמן שיבוץ ידני, יש להעביר את לחצן אילוצים למצב שיבוץ ידני. בשלב זה סיימנו את הגדרת הפרמטרים הדרושים ליצירת סידור עבודה. השלב האחרון הוא שיגור הנתונים שהגדרנו לשרת מרוחק, שבו יבוצע חישוב אוטומטי לבניית סידור העבודה הנדרש. לשם כך יש להיכנס למסך שיגור הנתונים. במסך שאליו הגענו יש לרשום את שם החברה ואת כתובת הדואר האלקטרוני שאליו יישלח דוח סידור העבודה בפורמט אקסל. נדגים זאת: שם חברה, דואר אלקטרוני, נקיש על לחצן אישור כדי לשגר את הנתונים. המערכת מציגה קוד הזמנה שמבוסס על שם החברה ועל התאריך והזמן שבהם שוגרה הזמנה. נסגור את ההודעה. התוכנה משגרת את הנתונים ובתום השיגור מציגה הודעה על הצלחת השיגור. בזה סיימנו את הדגמת שלבי ההגדרות הדרושות לבנייה אוטומטית של סידור עבודה שבועי. דוח מפורט של סידור העבודה יישלח אליך אל כתובת הדואר האלקטרוני שרשמת בהקדם. ניתן לראות את קוד ההזמנה במסך רשימת הזמנות בזה הגענו לסוף ההדרכה. תודה ובהצלחה.